של הגן דו-לשוני התחיל לפני 3 שנים בערך, מה שנקרא היום אינתיפאדת הסכינים. אז הייתה תקופה מאוד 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 קשה לציבור הישראלי, לציבור הערבי, בתוך המדינה. כל ציבור הרגיש שהוא מאוים באיזשהו דרך, היה איזשהו ריחוק וחששות בין שני הצדדים. ואני רואה שהבעיה היא לא בין האנשים, אנשים מסתדרים יופי. צריך לעשות רק יוזמות ולהוביל דרכים, להוביל אותנו באמת לחיים משותפים, לחיים של כבוד הדדי ושל שיתוף. ויזמתי מפגש בתוך העסק שלי, להביא אנשים ממזרה, המכובדים של מזרה, המכובדים של עברון, ולעשות ישיבה משותפת. למפגש הזה גם הגיע סגי, שהוא גם מי שבאמת עשה עבודת קודש ועבודה מדהימה בהקמת הגן הדו-לשוני, שמשם זה צמח. בגלל שהיינו בתקופה מאוד מאוד טעונה, הפחד היה שיתלעתו שם הרוחות, שיהיו ויכוחים שהם לא רצויים, במקום שיצא משהו טוב מהמפגש שלה, יצא ההפך. זה היה הפחד שלי, הפחד האישי. והמטרה, מהי המטרה של המפגש? המטרה של המפגש הייתה איך לשמר את היחסים הטובים עם עברון. וזה מה שהיה. באמת אנשים באו במטרה, שמו את המטרה הזאת מול עיניהם, לא נתנו לדברים שהם שוליים לבוא ולהרוס, אלא להפך. גם כל אמירה שהייתה אולי קשה לצד השני, התקבלה בהבנה, התקבלה בסובלנות ובסבלנות. הדרך להקמת הגן הייתה דרך לא פשוטה ולא קלה, והיו הרבה קשיים בדרך. הציבור הערבי הישראלי שנמצא בתוך המדינה הרבה יותר פתוח לאופציה הזו של שיתוף, כי הוא צמא לזה, הוא רוצה להיות שותף וחלק במדינה הזו. לבוא למישהו, למשפחה, ולהגיד להם, תשמעו, אנחנו רוצים לבנות גן דו-לשוני של יהודים וערבים ביחד, אז מבחינתם זה לא משהו שהוא בשמיים, זה לא נופל עליהם כמשהו שהוא לא מובן, איך אתה עושה את זה. להפך, הם רוצים שהילד שלהם יהיה שותף מגיל צעיר בשפה ובמנהגים ובדרך. והם רוצים שהילד שלהם יהיה שותף במדינה ולהשתלב בתוך המדינה. אין לציבור היהודי במדינה את ההרגשה הזו שהוא צריך להיות חלק. אין לו את ההרגשה הזו שהוא צריך להיות שותף במשהו, כי מבחינתו הכל רגיל. מבחינתו זה משהו שהוא ביום יום שלו לא צריך להתחבר למישהו, הוא תמיד רגיל שמישהו מתחבר אליו, לא ההפך. הדעות הקדומות של הפחד של הציבור הישראלי להיכנס לכפרים או לערים של ערבי ישראל, שהוא פחד שוואלה, אני לא יכול להסתובב שם חופשי, זה בגלל אי ההיכרות של הציבור היהודי עם הציבור הערבי. לבוא עם רעיון שאני אהיה שווה עם ערבי באותו גן, שפתאום אני עכשיו צריך להבין את הצד שלו, שהתקווה אולי לא צריך לשאיר אותה בבוקר, כי הערבי הישראלי לא כל כך מתחבר אליה. פתאום לבוא ולהגיד, ללמד את הילד שלו על עיד אל-אדחה ועל עיד אל-פיטר ועל רמדאן, זה משהו שלא מובן מאליו, שפתאום גם כשתהיה שמאלני הכי שמאלני שבעולם, זה משהו שאתה יכול לקבל אותו. ואתה שם לו פתאום את האמונה שלו ואת מה שהוא מאמין, פתאום מול העיניים. לראות את הלחימה שלהם באמת, לעשות מפגשים ולקחת את המתנגדים ולדבר איתם ולהסביר להם ולחשוב על דרך יצירתית
לעשות את הדברים האלה. ופתאום הם מצליחים לגייס עוד אנשים ועוד אנשים ועוד אנשים, עד שבסופו של דבר ההחלטה הזאת עברה בקיבוץ. ומתחילים לבנות את זה, ופתאום גם את אלה שהתנגדו, כשראו שזה עבר, הם מתחילים לבוא ולראות, אוקיי, איך אנחנו מכאן רוצים לעזור, ולעזור לכם, ולא להרים קשיים, ולתת לכם גם מקום, כי לא היה לנו מקום כאן בכפר לעשות את זה, מבחינה פיזית, אגן, ולעשות את זה דווקא בעברון. ולעזור לנו בהקמת הפרויקט הזה, עד שאנחנו מגיעים עד הלום. בוקר טוב. בוקר טוב לכולם, ואני שמחה לראות, הפעם יש גם גברים בקהל, ואני שמחה על זה. תנו לי קודם באמת לברך את ויצו על כינוס יום עיון חשוב כזה, אבל לפני זה על קיום המחקר עצמו. כמי שהגיע מהשטח, כמי שעבדה שנים רבות בנושא של אלימות נגד נשים, אני יודעת את החשיבות של לטפל בגברים אלימים ולקיים את השיח הזה מלכתחילה. והתובנות העמוקות שאני בטוחה שתשמעו עליהם בהמשך היום ושכבר קראתי, הם מאוד חשובים לנו בהמשך המאבק הזה נגד אלימות נגד נשים. היום ה-25 לנובמבר, היום הבינלאומי למאבק באלימות נגד נשים. חוץ מזה שביום הזה יש הרבה כנסים ויש הפגנות ויש פעילות מאוד אינטנסיבית נגד אלימות נגד נשים, אני חושבת שהייחודי ביום הזה הוא שאנחנו מפנות את אור הזרקורים ולפחות מנסות שסדר יומה של המדינה, שסדר יומה של החברה הישראלית יתמקד באופן מיוחד בנושא של אלימות נגד נשים. אבל אם היה קצת צדק בעולם הזה, אני חושבת כל יום, לאורך כל השנה, אמור להיות יום של מאבק אמיתי, אינטנסיבי, נגד האלימות נגד נשים. ואכן, לקבוצה מאיתנו, לארגוני הנשים ולהרבה מהנשים האמיצות, זה אכן ככה. יום יום זה יום מאבק נגד האלימות נגד נשים. אני יודעת שבוועדה לקידום מעמד האישה, כשנכנסתי לתפקיד, חשבתי שאני בורחת לפוליטיקה מהנושאים שעסקתי בהם מעל ל-25 שנים. אבל אחר כך הבנתי שהכוח האמיתי הוא לקחת את הנושאים שעבדתי עליהם 25 שנים, כדי להפוך אותם לפוליטיקה של היום-יום של הוועדה. ואכן, בוועדה אנחנו עובדות די הרבה על הנושא של אלימות נגד נשים. אני יודעת שגם כן השבוע, בשבוע שעבר, היה לנו שבוע מאוד קשה. מאוד קשה לא רק בגלל הנתונים שקיבלנו אותם על האלימות שסובלת מהן הנשים. על העובדה ש20 נשים כבר נרצחו במדינת ישראל מתחילת השנה. על העובדה ש50% מהנשים האלה, כלומר 10 נשים, הן נשים ערביות. ולמחרת התבשרנו את הבשורה המרה שהתווספה עוד אישה ערבייה בדואית מהנגב, נרצחה בדיוק באותו ערב שנפלה הצעת ועדת חקירה פרלמנטרית לכשלים בטיפול בנשים וברצח נשים. בדיוק באותו ערב נרצחה עוד אישה. כמובן היא לא נרצחה בגלל שנכשלה הצעה שהגשתי.
אבל זה היה כמין צחוק מר של הגורל בפנים שלנו. שהנה, נשים ממשיכות להירצח. ומה אתן עושות עם זה? איך אנחנו נוכל באמת להגן על הנשים שנמצאות אי שם ושקוראות לעזרה? 50% מהנשים הנרצחות במדינת ישראל כבר הגישו תלונה או יותר בעבר למשטרת ישראל. ו-60% מהנשים הנרצחות גם הגישו תלונות ומוכרות לרווחה. כלומר, אנחנו לא שותקות יותר. אנחנו כן מרימות קול. אנחנו יוצאות ומתלוננות וקוראות לעזרה, ובכל זאת נרצחות. וזה מחייב בדיקה לעומק. למה המערכות הרשמיות נכשלות בלהגן עלינו? אנחנו לא באות כדי לערוף ראשים. אנחנו באות לשאול את השאלות הנוקבות. למה אנחנו ממשיכות להירצח? למה אנחנו ממשיכות להיות מוטרדות מינית? למה התקדמות שלנו בעבודה בסכנה? כי אנחנו מוטרדות במקום העבודה ומופעל נגדנו טרור יום יום. אני חושבת שזאת אחריות חברתית ממדרגה ראשונה, אבל היא גם אחריות ממסדית. היא אחריות של המדינה להגן על האזרחיות שלה. אנחנו רוצות שהממשלה תהיה עריבה לביטחוננו, לביטחוננו האישי. ואני לא רוצה לא להיכנס להתנגחויות, אבל אני חושבת שהגיע הזמן שהממשלה תשים אותנו בראש סולם מעייניה, ושיבינו בממשלה שהם יכולים להתקוטט על כל דבר, שהם יכולים לשחק פוליטיקה בכל דבר, אבל לא בחיים שלנו. אף אחד לא יעשה מאבקי כוחות, לא בין השר הזה, לא בין השר הזה, לא בין השרה הזו או השרה הזו, כי אלה החיים שלנו, ואנחנו דורשות לחיות בשלום, בביטחון. אנחנו בוועדה נמשיך לעבוד, ואני מבטיחה לכן את החקירה על הכשל בלהגן על נשים נמצאות בסיכון גבוה אני אעשה. אני אעשה במסגרת הוועדה. אנחנו נקדם עוד חוקים. חוק האזיקונים מתקדם. בשבוע הבא נקיים דיון בוועדה על חוק המאפשר חשיפת נפגעות תקיפה מינית מעצמן מרצונם, ואנחנו נמשיך את העשייה. אתם תמשיכו להיות איתנו, ואני חושבת שהגיע הזמן שנצא גם מהעולמות, ולפעמים גם נפגין כוח ברחוב. תודה לכם. גילה אושרת, יושבת ראש ויצו ישראל. אושרה פרידמן, סגנית יושבת ראש הרשות לקידום מעמד האישה. חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, יושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה ושוויון מגדרים. היום ה-25 בנובמבר, אנו מציינות את יום המאבק באלימות נגד נשים. האלימות הזו קורית בכל מקום, במקומות העבודה, במרחב הציבורי, בבתי הספר, באוניברסיטאות ובכל מערכת בבית ובחוץ. זה קורה תוך איומים, הפחדות, אלימות וגם תוך ניצול יחסי מרות. קמפיין מיטו שהתחיל בשנה שעברה גרם לכל גבר לחשוב מחדש על ההתנהגות והיחס שלו כנגד נשים, ולהבין סוף סוף שלכל מעשה אלימות יכול להיות מחיר כבד מאוד. ויצו, ארגון שכבר קרוב ל-100 שנה, עוסק במלאכת קודש
ופועל באופן נמרץ ומעורר השראה לקידום שוויון וביטחון עבור נשים. אני רוצה להודות לכן על פעילותכן. אנו בתקופה בה הקול הנשי מתחזק וצועק. לא עוד. אנחנו כאן שותפות. לא יותר מגברים, לא פחות מגברים, שוות. אף אחד לא יאיים על הגוף שלנו או על המחשבות שלנו. כיום ההבנה המחקרית מלמדת שלאלימות נגד נשים פנים רבות, חשופות שיניים ואכזריות, המגיעות מכל פלחי החברה. בין אם זו אלימות פיזית בצורת גבר שמכה את אשתו, בין אם זו אלימות כלכלית שהמלחמה בה צריכה לתפוס חלק רחב יותר בשיח, ובין אם מדובר באלימות נגד נשים גם בכנסת ישראל, בשיח מזלזל לעיני הציבור כנגד חברות הכנסת. מה אזרחי ישראל יכולים ללמוד על יחס לנשים כשנציגי ציבור מתנהגים בצורה כזו? כיצד ערביי ישראל, שכ-40% ממקרי רצח הנשים בשנת 2018 מגיע מהמגזר, וכ-50% מהמקרים בשנת 2016, אמורים להתייחס לנשים כשוות להן? האלימות נגד נשים נמצאת בכל מקום ובכל מגזר, וכל גבר אלים חייב להיות מוקה מן החברה המתוקנת שאנו עושות ועושים מאמץ ליצור. זוהי השליחות הגדולה ביותר שמניעה אותי בתפקידי כשרה לשוויון חברתי והממונה על הרשות לקידום מעמד האישה. מתוך תחושת השליחות הזו, אני מגבשת בשנה האחרונה תוכנית לאומית למיגור תופעות ההטרדות המיניות בחברה הישראלית. ועדת מג'יבוש, ועדה מורחבת, חלק מהלימוד זה גם חוסר יכולת להקשיב לאחר, שבאמת שכדאי גם להפנים זאת כאן. וכל אחד והאחריות שלו וסמכויותיו במשרד. ועדת מג'יבוש, ועדה מורחבת שתגבש תוכנית לאומית למניעת ההטרדות המיניות, תכלול המלצות אופרטיביות הממוקדות במניעת הטרדות מיניות במקומות העבודה והעלאת המודעות הציבורית. בראשות הוועדה עומדת המנכ"לית של הרשות לקידום מעמד האישה במשרד לשוויון חברתי, אווה מג'יבוש. במחקר שערכה הוועדה עלו נתונים מצמררים שיגרמו לכל הורה בישראל לזוז באי נוחות. לפחות 2 מתוך 3 נשים הוטרדו מינית בעבודה או בצבא. רק 5%. תנו לזה לחלחל, 5% בלבד מהנשים הגישו תלונה רשמית על ההטרדות שחוו. 95% מהמוטרדות לא מתלוננות. 50% לא יודעות בכלל מי הממונה על ההטרדות המיניות במקום עבודתן. הקורבנות לא מתלוננות. הן לא מאמינות שתלונה תסייע להן או תשנה משהו. לנשים המוטרדות או שחוו אלימות אין אמון במערכת. בהמשך לתוצאות המחרידות של מחקר הוועדה, העמדתי לטובת פעילות ועדת מג'יבוש 10 מיליון שקלים מתקציב המשרד לשוויון חברתי. השינוי חייב להגיע גם מהשלטון. חייבים לשים סוף למלחמות הבלתי נסבלות בין משרד הרווחה לאוצר בנוגע לתקציבים עבור פרויקטים והקצאת משאבים למאבק באלימות נגד נשים. בזמן ששני המשרדים רבים ביניהם, עוד ועוד נשים נופלות קורבן לאלימות. אני קוראת על הבמה הזו גם לשני המשרדים לשים את הנשים בראש סדר העדיפויות. גם היום מציג זאת בישיבת הממשלה. אנו הנשים נמשיך את המלחמה בחקיקה, באכיפה, בפעילות חברתית ובחינוך. כי הכל מתחיל ונגמר בחינוך. עלינו להעלים את תופעת הצפייה מהצד כשמדובר בהטרדות מיניות. זו החובה של כל גבר ואישה לפעול ולהפסיק את זה. כי המוטרדת יכולה להיות הבת, האחות או האימא של כל אחת וכל אחד מאיתנו. עלינו לחנך כל ילד ונער, לכבד כל אישה וילדה שיפגוש במהלך חייו, ולטפל מהשורש בכל ילד מוכה, על מנת להפסיק את כדור השלג הזה של ילד מוכה שהופך לבעל מכה ולאב מכה. אני באמת רוצה לברך את
שר הרווחה בעניין הזה, שהרים את הכפפה והקצה עוד תקציבים לעובדות סוציאליות על מנת לטפל בכל הנושא של הילדים המוכים. עלינו להביא לכך שהגבר המכה יהיה זה שיעקר מביתו ומעירו ברגע שהוא פוגע באישה. האישה היא לא זו שצריכה לעזוב את הסביבה המוכרת שלה ולהתחבא במקום בו תהיה בטוחה. זה אמור לשמש לה רק כטיפול נמרץ. לסיום, חשוב מאוד לי לחדד כי המאבק באלימות נגד נשים הוא לא אינטרס נשי. זה אינטרס חברתי לאומי שנוגע לכלל החברה, גברים ונשים כאחד. תודה רבה. פעם מזמן גר נסיך אחד בארמון יפה ונעים. אך יום אחד פתרו השמיים, מאבק פרץ בממלכה. המלכה עם ילדיה נמלטו למבצר מוגן על ראש הר. שם היא התחזקה ולמדה להכיר את כוחותיה החדשים. הנסיך גם הוא נחשף לכישרונותיו הרבים, ואף שימש כיועץ לכל הילדים במבצר על ראש ההר. אביו המלך עבר ניסיונות רבים ושינויים לטובה, הוא למד בהדרגה לכבד מחדש את המלכה. המלכה בנתה לעצמה טירה חזקה ובטוחה, מוקפת בעצי תפוח, והנסיך גר בטירה עם המלכה ואחיו הקטן. עם חלוף הזמן חש הנסיך שיש לו את הכוחות להתמודד בהצלחה עם כל אתגר בחיים. מרינה לוגינוב, בת 41. מיכל חלימי, בת 29. תהילה נגר, בת 31. וויג'אן אבו חמיד, בת 15. כי חצי מיליון ילדים החשופים היום לאלימות בביתם הם ילדים שקופים במדינת ישראל. אין תהליכי איתור מובנים במערכת החינוך, אין תוכניות טיפול ומניעה לילדים, וכל אלה מותירים חלל עצום שתורם להחרפת התופעה. חשוב להגיע ולטפל בילדים האלו כמה שיותר מוקדם, כדי למנוע את הפגיעה והנזק הנלווים להתפתחותם בבית רבוי אלימות. ילד יזכור לעד את כף היד שהקטה אותו, ויזכור את כף היד שהקטה את אמא שלו. אמא תישא לעד את הכאב המכה שהיא קיבלה, אבל עוד יותר מזה, את כאב המכה שהילד שלה קיבל. גם הילדים שהם מאוד חברתיים, אפילו אולי אפילו קצת יותר מדי, מראים את עצמם, שזו, ככה אני ראיתי את עצמי, המצחיקה, אני צוחקת על עצמי, אני יורדת על עצמי, ככה אני מאוד חברתית וחברותית, ואף אחד לא יודע, אף אחד לא רואה, אף אחד לא שומע. זה נכון שהיחידה ההורית שבה מתקיימת אלימות היא המקור לבעיה. אבל אסור לנו לשכוח שהם גם המפתח לפתרון. כף היד, שיכולה להיות אגרוף קשה, אלים, מכאיב, מרסק הרבה פעמים, לא רק פיזית, אלא בטח בהיבט הפסיכולוגי, היא גם כף יד שהייתה פעם בשלבים מסוימים פתוחה. היא יכולה להיות חמה, היא יכולה להיות מלטפת ויכולה... איך אנחנו אומרים, איך הילדים שלי אומרים, תביא כיף אימא, אוקיי? היא יכולה גם להיות פתוחה לשלום, ואנחנו תמיד צריכים לשים את זה ב-back of the mind שלנו. זאת אומרת, החלק הזה שבעצם יש משמעות לעשייה שלנו מול גברים אלימים, מול נשים שהן קורבנות לאלימות, ובוודאי מול ילדים חשופים לאלימות שהרבה פעמים קשה לנו להגיע אליהם. יש לנו הרבה יכולת לעשות כחברה, וכל אחד בעצם בחלקת האלוהים הקטנה שלו, יכול לעשות שני דברים מרכזיים, ואני תמיד אומרת את זה. הוא יכול לעשות, לעזור להורים לעשות ויסות, ולא רק זה, גם לעשות מה שנקרא meaning making, לעזור לילדים להבין את פשר החוויות שלהם. זכרו והזכירו לפרי שנשר את העלים ואת הענף. הזכירו לקוצים הקשים שהיו רכים באביב, ואל תשכחו שגם האגרוף היה פעם כף יד פתוחה ואצבעות.
כי אי אפשר להישאר אדיש למראות ולמקרים האלה, למציאות בה 12 אנשים נרצחו בשנה בממוצע, למצב בו 14 מקלטים שהמשרד מפעיל עוברים יותר מ-900 ילדים ומעל 700 נשים. לראשונה מאז שנת 2000 נגענו בתעריף המקלטים והעלינו אותו ב-33% לגובה של 20,500 לאישה ולילדיה. אבל אם הצלחנו לעשות דבר אחד לילדים האלה שהגיעו אלינו, להיות מבוגר משמעותי בשבילהם, ושהם ידעו בגיל 9.5 כשהם יצאו מהמרכז, שהם לא לבד בעולם, שלא הכל על הכתפיים שלהם, שיש אנשים מיטיבים בעולם, הם ידעו למצוא ולחפש אותם. אנו מחנכים את דור העתיד שאלימות אינה דרך לקיים כל סוג של תקשורת, וששוויון בין המינים אינו חלום רחוק. אפשר לטפל בתוצאות ההרסניות של האלימות, אך למגרה ניתן אך ורק באמצעות חינוך. חייבת להיות תוכנית שתאומץ על ידי ממשלת ישראל כתוכנית חובה לכל אנשי המקצוע בתחום החינוך, הבריאות והרווחה, מתוך מטרה להפוך אותם לגורם המאתר והמטפל בילדים הללו. והמערכת הטיפולית והמשפטית מסתרכת מאחור ומפגרת אחרי המחקר, התוצאה היא שמי שנשאר מאחור אלה הילדים. יש מאוד קושי לשכנע את שני בני הזוג להעביר את הילד להליך טיפולי. ההורים צריכים להיות חלק מהתהליך. אי אפשר לטפל בילד כשההורים לא עוברים תהליך נוסף. כשהפגיעה לא מתרחשת באופן ישיר על ילד, כשהוא לא יכול לבוא ולהגיד, הרביצו לי, עשו לי, נגעו בי, הילד עצמו מאוד מתקשה לזהות את עצמו כנפגע, וגם לנו כחברה מאוד קשה לזהות את אותם ילדים כנפגעים. הרצון האוניברסלי שלנו כבני אדם הוא לשכוח, הוא לא לגעת בכאב, הוא לא לראות את הרוע האנושי. כמה כואב לנו להכיר בחולשת האדם, ברוע, לדעת שאנשים מחרידים עושים מעשים כל כך מחרידים. אבא, תדגים לי על אמא, איך היית רוצה שבן הזוג שלי יתנהג אליי בעתיד? תדגים לי עליה איך אוהבים אישה מבפנים, איך נותנים לה ביטחון שהיא לא לבד, ותדגים לי גם כמה עקבי אתה לגבי כל אלו. אני מבטיחה לך אבא ללמוד ממך הכל.